הציב יום בעילום שם לביטול גזירת הקורונה, שעם ישראל יחזור בתשובה שלמה מהרה ונגאל בטובה ולא חלילה בדרך אחרת, אמן. ממשיכים עם החפץ חיים בעידן הקורונה על הפסוק בתהילים, נקראני ועינהו, עמו אנוכי וצרה, אחלצהו, באכבדהו. הנהגת הקדוש ברוך הוא עם ישראל בניו החביבים ככי, לאחר שמרוב פשעיהם הגלה אותם מעל שולחנו ומסר אותם תחת האומות לייסר אותם כפי חטאתם, כל זה למען ישובו ויבקשוהו בצר להם, ככתוב, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת וקולו. מכל מקום לא עזבם ולא הסתיר פניו מהם, אלא הוא בעצמו כביכול הולך איתם בכל מקומות גלותם, למען לא יכלו מרוב המצוקות. וכמו שהבטיח הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אנוכי ארד עמך מצרימה, וכן נאמר בישעיה, למענכם שולחתי בבלה, וכן אמרו חכמים זכרונם ברכה, כל מקום שישראל גלו, גלתה שכינה עמהם, גלו לבבל, שכינה עמהם, גלו לאדום, שכינה עמהם. ובעת צר לישראל, לרבים ואפילו ליחיד, אדוני אלוהיו עמו בצרתו, כמו שנאמר, עמו אנוכי בצרה. כי אז הקדוש ברוך הוא צופה ומביט בעין השגחתו, ושוקל וסופר את ערך המכאובים של ישראל, עד כמה הם מגיעים. ואם רואה שאין בכוחם לסבול שוב התלאות, או שכבר שבו אליו בכל ליבם, מצווה תכף שיעזבו אותם היסורים. ועוד מגדיל חסדו וטובו עם האיש ההוא שסבל את היסורים וקיבל אותם באהבה, את גמול מכאוביו, מגדיל חסדו עם האיש ההוא גמול מכאוביו אשר סבל ולא התרעם על המידות של הקדוש ברוך הוא. כמו שמסיים הפסוק, עמו אנוכי וצרה, אחלצהו ואכבדהו. רוצה לומר שגם אכבדהו, אורך ימים אסביעהו. וואי וואי וואי, כמה שכר לאלה שהיו בצרות, אלה שעברו ייסורים וכו'. וזה ליחיד. ואם הכל היו שווים אל השם יתברך בכל נפשם, וצועקים אליו בכל ליבם, אז היה גואל אותם מיד, כמו שנאמר במצרים, שמעתי את נעקת בני ישראל, אשר מצרים מעבידים אותם, וליחיד, מושיע אותו על כל פנים ממצוקותיו, ומהפך את לב האנשים, שמתגורר ביניהם לרחם עליו, כי הלא ליבם, ביד השם הוא, כמו שכתוב בבקשת שלמה המלך עליו השלום במלכים א' ח', כי יחטאו לך וענפת בם ונתתם לפני אויב, והשיבו אל ליבם בארץ אשר נשבו שם, ושבו והתחננו אליך בארץ שוביהם, למור חטאנו ועבינו רשענו, ושמעת השמיים מכון שבטך את תפילתם, ונתתם לרחמים לפני שוביהם וריחמום. אז זאת אומרת, הכל ביד השם, לתת את עם ישראל ביד השובים שלהם לרחם עליהם. אז הכל ביד השם, אבל זה תלוי אם אנחנו שווים בתשובה או לא. וכתוב אחר אומר, ויאמר אדוני אליו, שמעתי את תפילתך ואת תחינתך אשר התחננת לפניי. הנה ברור מזה שאפילו אם אדם בדרגה תחתונה, עד שנפל בארץ רחוקה ביד המציקים לו, מכל מקום על התייאש בנפשו מפני זה,
וידע שעל ידי תשובתו לשם התעוררו עליו רחמים מלמעלה ויבשע מיד אויביו. כמו שאמרו חכמים זכרונם ברכה, אל יתייאש אדם מן הפורענות. פרשו המפרשים בשני אופנים. אחד, כשהוא נמצא בטובה, אל יגבה ליבו לחשוב שאני כבר מסולק מן הפורענויות, כי לא ידע מה יולד יום. אדם חושב שהוא עשיר ומסודר ובריא, אז הוא אומר, אני כבר מסולק מהפורעניות, לא צריך לדאוג. הנה בא וירוס, תפס את כולם. ורואים, אם התדרדרות לא מוכיחים, שס לא מוכיחים, הווירוס מוכיח. ושלח השם, וירוס קטן, שמוכיח את כולם. ומראה, אל יגבה לבכם כלל וכלל, משום שאין אדם בטוח. לכן אל יתייאש מן הפורענות, אל תתייאש, תגיד, אני, פורענות לא יבוא עליי. לא, יכולה לבוא עליך, יכולה לבוא עליך. זה צד אחד. צד שני, להפך. אם הוא נמצא בפורענויות, יש לו איסורים וצרות, יש לו חששות וחרדות, אל יתייאש אדם בנפשו לומר, עבדה תקוותי ותוחלתי, זהו, אני כבר עבוד, והוא מתייאש מהפורענות, אומר, הפורענות הזאת תגמור עליי. כי רבים רחמי השם, הוא יוכל לתפך מרגע לרגע, מרעה לטובה בכל עת. ככתוב, בערב ילין בכי, ולבוקר רינה. זאת אומרת, אדם הולך לישון בלילה עמוקי ייסורים והכל, ולבוקר רינה. הנה הנהג הזה של האוטובוס, גוי כפי שהבנתי, הוא היה במצב מסוכן כבר בקורונה, הכי מסוכן. ועכשיו מצבו חזר להיות יותר קל. אז זאת אומרת, יכול להיות בערב ילין בכי, ולבוקר אינה, גם יכול להיות הפוך. אבל כלל הדברים, צריך אדם לדעת שבזמן שאיש ישראל נמצא במצוק, תחת יד הנוכרים או תחת הקורונה, אפילו בקצה הארץ, גם אז השגחת השם יתברך סובבת על דרכו הרבה מאוד חשבים, מאשר בעת רווח ושלום. והקדוש ברוך הוא רואה בצערו ועומד לעזרתו אם יקרא אליו בכל ליבו. ככתוב, קרוב אדוני לנשברי לב ואת דכאי רוח יושיע. ועל כן לא ייפול לבבו בעת ההיא ויהיה ליבו בטוח בשם, כי אדוני אלוהיו עמו לשומרו ולהצילו ולעוזרו בכל ענייניו. רק לא יתרפא משמירת התורה בכל כוחו. ככתוב, כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך, ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. אם הוא יראה שיש בך ערוות דבר, אז הוא ישוב מאחריך. אבל אם לא, הוא מתהלך בקרב מחניך להצילך. דע אחי, אומר החפץ חיים, כי באמת כל דבר ודבר תלוי לפי חוזק הרצון שפועל האדם בנפשו. ואספר לך תשובה של איש אחד שהיה אביון גדול ולא היה לו ממון כלל בכל אותו הזמן הגדול והרב שהיה מתגורר בין הגויים. עד שבא אל ביתו, זאת אומרת לא היה לו כלום. ובכל זאת, שמר עצמו ממאכלות אסורות, ולא באו אל פיו אפילו פעם אחת בכל אותו הזמן. זאת אומרת, כל הזמן היה עני גדול ואביון. אביון זה מתאווה, מתאווה. והיה בא לביתו בלא כלום. אבל שמר את עצמו ממאכלות אסורות. ולא באו אל פיו אפילו פעם אחת בכל אותו זמן. ואכל פת במלח תבולה בכוס חמין, ואף על פי כן היה לבבו תמיד שמח, ומראהו יפה, עד שהיה דבר לפלא בעיני כל רואיו, כמו כפזניקים, מאירים. ושאלו אותו, איך פעלת בנפשך להסתפק במשך כל משך הזמן הרב הזה בדוחה כזה, ולהיות עוד שמח בטוב לב,
ביען ביומר, אגיד לכם הנהגתי, כי לו הייתי מסתכל באמת על כל משך הזמן הרב הזה, איך ככה אוכל להסתפק בזה ולסבול כל התלאות הרבות המצויות. בוודאי שהיה מצר לי הדבר הרבה, אבל בכל יום ביום לא דאגתי עבור מחר. מה לי לדאוג דאגת מחר? כל שכן שלא דאגתי עבור יום אתמול, כי כבר עבר ואיננו. ומה נפקא מינה לי אם אכלתי אתמול פת חרבה או מעדני מלך? מי שאכל לפני שבוע מאכלים טובים, זה עוזר לו היום אם הוא רעב. אז מה אכפת לי מה אכלתי אתמול? ועד רבה, בכל יום נוספה לי שמחה מיום אתמול, שעזר אותי השם שלא יבוא פיגול לתוך פי ולא תמאתי את נפשי. זה השמחה הגדולה, שאני עומד בניסיון. ואם כן, לא היה לפני תמיד, כי אם יום אחד בלבד, ומה לי לדאוג בעבור ארוחת יום אחד, אם אינה כל כך ברווח, אז מה קרה אם היום אני אוכל לחוח? לא צריך לפחד רבותיי, שלא יהיה אוכל בסופרים והכל. אם יש לכם קמח ומים, תעשו לחוח. לא צריך אפילו שמרים. צ'ק צ'ק, הכל בסדר. וככה אכלתי פיתי מדי יום ביומו, בשמחה וטוב לבב. ומה שאני יכול לאכול, מאכל כשר, ולא נתאבתי כלל למאכלות אסורות, מה שנכשלים בכל הדור הזה, רחמנא ליצלן. וזה ידוע, שמראה הפנים תלוי לפי שמחת הנפש. ושמחת הנפש, זה תלוי בחוזק הרצון. ועל כן האיש הזה נראה שמח וטוב לב. אבל יש מזויפים, שהם עושים שמחות משטויות, כמו הדרדרות. הם הוציאו מודעה, כאילו מנהלים את העולם, והם הביאו לשבת הכתר. לראשונה, מאז קום המדינה, זכינו שהשבת הזאת תשמר בכל ארץ ישראל, ללא יוצא מן הכלל. איזה שטויות והבלים. אנשים ישבו בבתים, ויראו אותם בלוויזיה, וישמעו מה מדברים שם, ומה החדשות, וכמה מתו, וכמה חלו, איזה שמירת שבת. אתה רוצה להגיד שכולם כלואים, אבל מה אומרים? לראשונה, מאז קום המדינה, השבת הזאת תשמר בכל הארץ ללא יוצא מן הכלל. יהודים יקרים הם מבקשים. אבא נקבל על עצמנו הפעם לשמור ולקדש את השבת כלקטה באהבה ושמחה. איך טמבל זמרי, איך הם ישמרו את השבת אם הם לא יודעים הלכות בכלל? הם יודעים מה זה למתת מלאכות? איך ישמרו שבת כלקטה, עוד אתה כותב, ובאהבה בשמחה? מישהו נכנס לבידוד בשמחה? יא קוקו, זה מה שאתה מפרסם? גם מי שלא שמר שבת מימיו, ניתנת לו הזדמנות להצטרף לשמירת שבת, שתאחד את כל עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. יא ביי, בזכות זה תשמור עלינו מהקורונה וכל הפגעים. אנשי שקר המה. במקום לעורר את אנשים לשוב בתשובה אמיתית במשך כל השנים, אז לא היה בקורונה. אבל במקום זה מרחתם אותם בשוקולד ובדבש, בטוטים, וזה המצב. עכשיו אתם פתאום מסבירים ככה וככה וככה. כל אלה דברי הבלים. אם עם ישראל לא עושה תשובה אמיתית, אמיתית זה שהוא יודע איך עושים גם תשובה ומקבל עליו לעשות את רצון הבורא, וגם אם יהיה הרהור אמיתי, אפילו שעוד לא הספיקו לעשות תשובה, אבל אמיתי, אמיתי, כמו שאמר החפץ חיים, מי לנו גדול מהחפץ חיים? עם כל הצהרות שתיארנו בדרשות האחרונות שעברו בימיו, אמר כל זה רק אם יעשו תשובה שלמה. אם לא יעשו תשובה שלמה, אז נכון הוא לנו, לא רוצה להגיד מה. לכן, אני מאחל לעם ישראל
בפרשת ויקל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני. אבל הסיום זה, כל העושה בו מלאכה, מלאכה יומת. צריכים לדעת את זה. שבת צריך לשמור, לא בגלל קורונה, בגלל שצריך לשמור. ואם לא העונש, הוא חמור ביותר. יהיה רצון שעם ישראל יפנימו, ונפיץ את הדברים הלאה, ואפשר שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, אמן ואמן. אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, נוסע הקדוש ברוך הוא זה קודש ישראל. לפי כוח הרבו...